שלום לכם. ישנן שאלות רבות שמטרידות את כולנו. מה עם משכנתא? איך בוחרים את הבנק ממנו ניקח את המשכנתא? מה קורה למשכנתא במהלך השנים? אלו רק חלק קטן מהשאלות שמתעוררות אצלנו בקניית דירה חדשה והצורך בנטילת משכנתא. אני שני זבולוני, יועצת משכנתאות בעלת חברת ייעוץ מקצועית, צי משכנתאות הממוקמת בעיר עכו. אני בעלת תואר ראשון בכלכלה וניסיון בנקאי של 10 שנים. עד היום ליוויתי מאות לקוחות מרוצים. והיום אני אתן לכם הסברים על עולם המשכנתאות ונעשה קצת סדר במושגים. רוכשים דירה חדשה? בשעה טובה! היום ניתן לקבל מהבנק עד 75% מימון ברכישת נכס, ואת זה כולנו יודעים. אז מה עם משכנתא? המשכנתא היא ההלוואה הגדולה ביותר שתיקחו בחייכם, ולכן צריך לקחת אותה בצורה נכונה וכדאית עבורכם. הבנק הוא גוף מסחרי שמטרתו להרוויח כסף, וכמה שיותר, ואת זה הוא עושה על חשבונכם. לא חשוב באיזה בנק ניקח מימון עבור רכישת הנכס, אלא חשוב שיהיה לנו תמהיל טוב. תמהיל הוא החלוקה של המשכנתא על פני המסלולים השונים, וקביעת משך תקופת ההחזר וסכום ההלוואה בכל מסלול. חשוב שהקרן, כלומר הסכום שלקחנו, תרד כבר מהחודש הראשון, ושלא נגיע למצב בו אנו משלמים חודש בחודשו בצורה מסודרת, ונגלה בעוד מספר שנים שהמשכנתא נשארה כפי שהייתה ביום הראשון שלקחנו אותה. חשוב לדאוג שהחזר המשכנתא יישאר אחיד לאורך השנים, ולא יגדל או יכפיל את עצמו, וזה התפקיד שלי עבורכם. נקודה חשובה, כאשר אתם רוכשים נכס, בסופו של דבר עורך דין והמתווך מסיימים את הטיפול בכם, ואתם נשארים עם המשכנתא, כלומר ההלוואה הגדולה שתיקחו בחייכם. אני, שני זבולוני, יועצת משכנתאות מקצועית כאן בשבילכם, כדי לבנות את הלוואת חייכם בצורה הטובה, הכדאית והחסכונית ביותר, כי משכנתא לוקחים פעם בחיים. לפגישת ייעוץ איתי שיכולה להשפיע רבות על חייכם הכלכליים וללא כל תשלום, חייגו אליי 052-8585-820. אני מחכה לכם.